מערכות ה-IT אוספות מלא נתונים. הנתונים האלה חשופים לרופאים, והרופאים רואים חלק מהם, בעין האנושית לא רואים את כל הסימנים שחבויים בתוך הנתונים האלה. מערכות חכמות יכולות לעקוב אחרי כל הסימנים ולגלות דברים שאולי העין האנושית לא רואה. דוגמאות, אם מסתכלים על EEG שחולה אפילפסיה, לעבור ולעקוב אחרי רישומים מאוד מאוד ארוכים, לוקח המון זמן, זה מאוד קשה. מערכת אוטומטית יכולה לחפש את האזורים שבהם היה התקף אפילפטי, לציין אותם ולעזור לרופא בזה שהיא ישר מכוונת אותו לאזורים האלה כדי להסתכל מה קרה לחולה ואיך לטפל בו. אנחנו ב-IBM ניתחנו מידע של נשים שעברו בדיקות סקר לסרטן שד. העבודה נעשתה יחד עם מכבי ועם אסותא, קיבלנו מהם נתונים מותממים, כשלא רואים את הנתונים מהאישה, אבל נתונים מעשרות אלפי נשים. והמטרה שלנו הייתה לראות האם אנחנו יכולים בעזרת טכנולוגיה להסתכל על התמונה של הממוגרפיה, להסתכל על ההיסטוריה הרפואית של האישה ולהגיד האם האישה הזאת בסכנה לסרטן שד, כן או לא. הטכנולוגיה שלנו הגיעה לרמה של רדיולוג והראינו שכמו רדיולוגים, אם אנחנו רק רואים את התמונות, אז היכולת שלנו לזהות סרטן היא פחות טובה מאשר אם אנחנו רואים את התמונות ואת ההיסטוריה הקלינית. מחקר נוסף שעשינו קשור לזיהוי התקף אפילפטי בתוך רישום של EEG בתהליך של מעקב אחרי חולים. קיבלנו נתונים מאוניברסיטה האמריקאית, זה מסד נתונים ענק של בערך 30 אלף רישומים מחולי אפילפסיה, והרישומים האלה הם לאורך שעות, והמטרה היא לזהות בתוך הרישומים מתי יש התקף אפילפטי. גם בזה הגענו לרמה של רופאים, ביכולת לזהות איפה יש התקף אפילפטי ואיזה סוג הוא. הדיגיטל הוא הדבר היחיד שמאפשר למכבי להתמודד עם האתגר הגדול של הפער בין הביקוש להיצע. הביקוש לשירותי הבריאות תמיד הולך ועולה, והדרך היחידה לשנות את התמונה ולאפשר שירות איכותי ומהיר לכל תושבי הארץ, זה שימוש בטרנספורמציה דיגיטלית, שמאפשר לתת שירות זמין 24/7 ואיכותי לכולם בכל מקום ובכל זמן. אני אתן לדוגמה את השירות החדש שאנחנו הולכים להשיק, שמאפשר לנו לתת שירות של רפואה דחופה כמעט 24/7, שבו מטופל, נתקל בבעיה, נחתך או כל דבר אחר שהוא חירום, במקום לנסוע ולהמיס על המערכת הציבורית ולנסוע למיון וכו', פותח את האפליקציה שלנו, ממלא שאלון שרואה מה מידת ההתאמה שלו לשירות, ותוך כמה דקות הוא מקבל אס-אמס עם הפנייה למקום שבו הוא יכול לקבל את השירות בצורה מיידית, מאוד מאוד איכותית, דבר שמייצר באמת הצלחה וערך גם למטופל וגם למכבי, על ידי זה שאנחנו נותנים לו שירות מיידי, איכותי ומהיר, וחוסכים את ההגעה שלו למיון. כשעולם הבריאות נפגש לדוגמה עם סופטוור מעולם ה-IT, אפשר לעשות איתו הרבה דברים. אנחנו לדוגמה בחברת סרג'יקל תיאטר מייצרים תוכנה שמייצרת תלת מימד לחדרי ניתוח. זו סיוע בעזרת חומרה ותוכנה שמאפשרות אפשרות לעולם הווירטואלי בחדרי ניתוח. בעזרת המוצר שפיתחנו, חולים קודם כל מבינים הרבה יותר מה שיש להם קליני ולפני ניתוח, זה מוריד את החרדה לפני ניתוח, וזה מסייע לרופאים גם בשלב התכנון של הניתוח וגם בזמן הניתוח עצמו. אנחנו מתמחים בארגונים עתירי תשתיות, ציוד, שנותנים שירות. בתי חולים נופלים עמוק בתוך הקטגוריה הזאת, מושקעים מיליארדים בתשתיות ציוד אמצעים בבתי חולים. אנחנו מאפשרים לארגון להפעיל ולטפל בנכסים בצורה יעילה לכל אורך מחזור החיים ולייעל את השירות במטופל כדי למצות למעשה את ההשקעות בצורה מיטבית. פתרון שלנו משלב טכנולוגיות של IoT, של קבלת החלטות, rule-based system, מהווה את המוח של המערכת התפעולית, של הטיפול ותהליכי הטיפול המנהליים במטופל, תוך כדי מיצוי של return on investment, תפעול, תחזוקה, זמינות, אמינות של הציוד לכל אורך מחזור חייו. למעשה, SmartX נמצאת בעולם הבריאות הדיגיטלי כבר מעל 20 שנה, יותר בתחום הווירטואליזציה, ולאחרונה פתחנו חטיבת דאטה, כל נושא ה-BI, Big Data, ולמעשה תחום ה-AI, אנחנו מתחילים קצת לחסות אותו. זה תחום מרתק, זה תחום שבעצם יוביל לדעתנו את המהפכה בתחום הבריאות, ואם אני קצת מקביל את זה, זה הטרנד החדש של ישראל,
לעומת תחום הסייבר. אנחנו מסייעים בעצם לעולם הבריאות בעיקר בתחום ניהול הדאטה והמיטוב של הדאטה, שזה מאפשר את האנליטיקס ואת הפרדיקציות שיוצאות אחר כך. למעשה אנחנו עושים את העבודה כאילו היינו דאטה סיינטיסט, והלקוח יכול ליהנות מזה, כולל הלקוח הסופי, שזה כולנו בתור חולים.